שותק אל תניחי, זה טרייק דפוק בראש של שתי סמוטים ופסיכי. במול המיקרופון אני אומר מה בא לי, אם זה בא לך טוב אז זה בדוק יהיה ויראלי. לא תצליחו לכבות האש שלי, אל תגידו מה אסור ומה מותר לי, ואם אתם בראש שלי אז שירו איתי, כי לא בא לי להיות נורמלי. לא תצליחו לכבות האש שלי, אל תגידו מה אסור ומה מותר לי, ואם אתם בראש שלי אז שירו איתי. שום דבר לא יעצור אותנו, דור הקרחנות זה הדור שלנו, במקום לנסות ולבלבל אותנו, שבו עכשיו בשקט או תשאירו איתנו. כולם עכשיו להסתכל עליי, אני לא מבקש, אני דורש לתשומת לב אליי, להתרכז פה עשור על העשור פעמיים, כולם בקרחנה לא רואים בעיניים. אני רותח, לוקח את המיקרופון ורוצח על כל 2000 שאיתי, יש רק אחד שבורח, המנתח פותח לכם את הלב עם מפתח, אני מתאמן באולפנים על הבמות מנצח, זה לא דור מסוים אלא דור הירח. אישית אני מעדיף את הקהל שלי שמח, זורק עוד קיסם למדורה ותראו מה קרה, בשנייה המקום מתלקח. כי לא בא לי, כי לא בא לי, כי לא בא לי להיות נורמלי. לא תצליחו